שלום לך, חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר ועדת החוץ והביטחון של הכנסת. שלום רינה ושלום לצופים, האם... בעיקר בעוטף עזה. כן, האם אנחנו באמת אלה שמכתיבים עכשיו את האירועים, או שאנחנו, החמאס הוא זה שקובע מה תהיה המשוואה? תראי, גולדה אמרה פעם, אם הערבים יניחו את נשקם לא תהיה מלחמה, אם ישראל תניח את נשקם לא תהיה ישראל. אז אנחנו בהקשר הזה פועלים מול חמאס, כאשר חמאס פועל, כאשר חמאס יורה עלינו או מיירט או מעיף עפיפונים, אנחנו פועלים. אני חושב שהתגובה היום, שהיא התגובה הקשה ביותר מאז צוק איתן, היא חריפה. אפשר אפילו להמשיך בזה, אפשר חריפה יותר. עד שיש שקט לתושבי עוטף עזה ותושבי ישראל בכלל. כי אתה יודע, תקופה ארוכה נמשך טרור העפיפונים, ולא הייתה שום תגובה. ולכן יכול להיות שהחמאס חשב שהוא יכול להרחיק לכת, ואז לשגר רימון לעבר קטין צהל. אני אמרתי בכמה פורומים, כולל גם בכלי התקשורת, אני חושב שהתגובה הייתה צריכה להיות קשה יותר, אני חושב שהיה צריך להיות ירי לעבר מידי העפיפונים. זה לא ילדים, זה מחבלים, זה טרוריסטים. לצערי הדבר הזה לא קרה משלל סיבות, לא צריך להיכנס עכשיו לדיונים פנימיים בתוך צהל, גורמים משפטיים וכו', אבל עכשיו התגובה קשה, כפי שצריך, היא צריכה להמשיך להיות קשה. אני לא צופה שזה יהיה פתרון. בואו, צריך להגיד את האמת. עזה, כל עוד היא נשלטת על ידי חמאס, לא, חמאס לא יהפוך את אורו ויהפוך לארגון שלום עולמי. היה פה, שהיית איתי באולפן, כן. כשדיבר אלוף במילואים יום טוב סמיה, נכון. שאמר, בעצם צריך למוטט את שלטון החמאס בעזה. תראי, זה אגב דברים שהבטיח בזמנו ראש הממשלה בנימין נתניהו וגם לא פעם שר הביטחון ליברמן. אז בואי נדבר על העובדות. העובדות הן כדלקמן. כשנתניהו אמר ב-2009 את מה שאמר, מאז המצב האסטרטגי בין ישראל לחמאס השתנה לאין שיעור. אני מזכיר לך, הנשק האסטרטגי של חמאס, של הירי התלול מסלול, נלקח ממנו. יש לנו היום את כיפת ברזל. המנהרות שהן בנו אליהם כנשק האסטרטגי... אבל מה שהשתנה זה שאז הוא היה יושב ראש אופוזיציה ועכשיו הוא ראש ממשלה. לא, אני מדבר על התוצאות. תראי, נתניהו כראש ממשלה נתן לחמאס את המכה הקשה ביותר שהוא חטף מאז שהוא הוקם ב-2014, והראיה לדבר הזה, מאז יש לך 4 שנים של 0 הרוגים מרצועת עזה. רינה, זה דבר חסר תקדים מאז 1967. אין לך תקופה כזאת. מה צריך לעשות עכשיו? מה שצריך לעשות עכשיו זה להחריף את התגובה, להעמיק אותה, עד שההרתעה שחמאס קיבל ב-2014 תחזור על עצמה ויהיה שקט לתושבי הדרום. זה מה שצריך לעשות. אם צריך להגיע גם לחיסולים, אם הירי לא נפסק, אז גם לחיסולים. ואני רוצה להזכיר, עשינו את זה בעבר, אלה דברים שהם בסל האפשרויות של צהל, עדיין לא השתמשנו בפרומיל ממה שאנחנו יכולים, ואנחנו צריכים לעלות בסולם. יש כזה מסרים שעוברים מאנשי ליכוד, שאתה לא היחיד שאני שומעת, אומר דברים ברוח כזו אל ראש הממשלה, אל שר הביטחון? בוודאי, תראי, מאז שהחל טרור ההצתות נקרא לזה, כי טרור העפיפונים זה נשמע נחמד מדי, לפני 100 שנים ויותר, בכל הדיונים שאני משתתף בהם, 100 ימים, נכון. בכל הדיונים שאני משתתף בהם בוועדת החוץ והביטחון, בין אם זה עם הרמטכ"ל, עם שר הביטחון וכולי, בכל הדרגים, אני אומר, בעיניי צריך להחריף את התגובה. יש חברים נוספים שחושבים כך. אני שמח שסוף סוף זה קורה, ואני מקווה שזה יביא את השקט המיוחל, ואם לא, להמשיך ולעלות בסולם עד שהתגובה תהיה מספיק קשה, כדי שההרתעה שהם קיבלו ב-2014 תחזור על כנה. מה למשל? למשל, לפגוע במקומות שיש... אזרחים? להזכיר לך, קודם כל, החיסולים זה מדיניות שבעבר נקטנו בה ככל שהטרור גבר, ואנחנו צריכים לשקול את זה שוב. אני לא מדבר רק על חיסולים של מעיפי עפיפונים, כמובן, גם. של ראשי החמאס. אני מדבר גם על ראשי החמאס. המדיני גם. של... אז אין הפרדה בין המדינה לצבאי. יש היום בחמאס 3 שליטים, קוראים להם מרואן איסה, מוחמד דף ואדון סנואר. הם 3 צריכים לדעת שדמם בראשם, כל עוד הטרור מרצועת עזה נמשך, גם אם זה ג'יהאד איסלאמי. הם שולטים ברצועה. הם צריכים לתת את התשובות. הם צריכים לתת את השקט. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך. תודה רבה. שבאת לאולפננו.